היה מלך ששם אבן גדולה בדרך שאנשים הלכו אצלו במדינה. רצה לראות מה יהיה, הוא התחבא מאחורי השיחים והתבונן באנשים. אז רוב האנשים התלוננו, מה זה מלך זה? מה, איפה אבנים? איפה העירייה פה? איפה? ושלום שלים ארנונה בשביל מה? יש כאלה פשוט עברו מאחורי האבן, ואתה יודע, התעלמו מה אפשר לעשות. ככה זה החיים, ככה זה החיים. אחד שהחליט שהאבן מפריעה לו, אולי לאחרים, אז הוא יפנה אותה, הוא יתמודד איתה. הוא לקח עץ גדול, התחיל להרים את האבן, להרים את האבן, אז הוא הצליח לגולל את האבן, ומתחת לאבן היה בור. בתוך הבור היה אוצר. לקח את האוצר ושמח עד מאוד. המשל הזה הוא עלינו. המלך זה אלוקים שהוא שם לנו אבנים בדרך. קשיים. איך מגיעים לאבנים? לקשיים? יש כאלה מתלוננים. למה דווקא אני? איפה האלוקים פה בתמונה? יש כאלה עברים סביב האבן, נסו להתחמק מהקשיים. ויש כאלה שמבינים שקושי זו הזדמנות. מאחורי כל אתגר יש ניסיון, אפשרות לגדול יותר, לצמוח יותר, להתפתח יותר. כל צרות יש גם עוד צרות. אם תתמודד, תמצא את זה. זה יגדל אותך. הכי פשוט זה לברוח. קשה לי עם אשתי, קשה לי עם בעלי, קשה לי עם הילדים, יאללה, אני בורח. לא, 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 לא. תתמודד. ותתמודד, ואתה תמצא עוד צר. שבהצלחה.